מה היה? איזה עונה הייתה? מה? איזה עונה הייתה? קיץ, חורף, מה היה שם כשהיית? היה שנה, הייתה שם שנה. אפריל, שהגענו באפריל, מאי, זה היה קר מאוד. אחר כך... מה זה קר בפולין? כמה לא קר? להפיל, אם את מכירה שלג את וזה? זה, את מקלקלת. כן, שלא ייפול על היה הרצפה. שלג? היה רק קר. שלא ייפול על הרצפה. ואחרי כמה זמן התחלף, היה חם. אנשים קיבלו מכת שמש. כל כך חם היה שם. כמה ישנתם ביחד על כל דרגש כזה? איך? כמה ישנתם על כל דרגש כזה? כמה ישנו? כמה אנשים? 5, אני יודעת. כמה שנכנס. מה? כמה שנכנס. איך נודע לך מה שקרה למשפחה שלך? אנחנו ידענו שמאיפה שאנחנו זה לעבודה, כן? והאמא עם הילדים הולכים להשמדה. אבא היה, אם היה בסדר, אבא היה ברגל, היה לו שיתוק ילדים, לא? שיתוק ילדים, כן. אז אם לא היה זה, הוא היה גם כן חי. כן. אבל אחרי שהם עברו את כל הזה, כל הגילוח והכל, והגברים האלה, הם היו קודם מסכנים. ואנחנו ראינו, אני ראיתי מהחלון, ראיתי את הגברים. אז האיש שהכיר אותי, הוא אמר, אבא שלי לא ביניהם. אז אני ידעתי כבר, אבא שלי כבר. והאחים ישר הבנת שידעת מה עושים להם? כן. איך ידעת? הלכו עם האמא. לא, אבל ידעתם שהורגים אותם? רוצה שנצק לחמש? כן? רוצה שנצק לחמש? אז כולם באותו היום נרצחו? מה? כולם ביום שהגעתם נרצחו? ביום שהגענו, היה מנגלה. ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה. האמא שלי הלכה, הייתה עם הילדים. עם הילדים. כדאי לכם לראות את אבא שלי הסרט. הלך, האח שלי גם הלך עם אבא שלי, אבל הוא היה צעיר. אני הייתי בת 15. נו. אז גם הוא לא נשאר. איך? הוא לא הלך לעבודה? לא. צעיר היה. צעיר מדי. כדאי לכם לראות הסרט המרד בסוביבור. ראינו. ראיתם את זה? הבריחה מסוביבור. בריחה, זה משהו. אתה צריך לראות זה. ראינו אתמול רשימת שינדלר, ראינו. מה עזר לך לשרוד שם? מה? מה עזר לך לשרוד שם? גם פיזית, אבל גם... מה זה? איזה כוחות? לא, מאיפה היה לך כוחות להמשיך הלאה? שמה, בתוך המחנה. מה יש לעשות? היו אנשים שהתאבדו, שעשו כל מיני דברים. לא? ראיתם אנשים כאלה שהתאבדו? לא. לא? לא, היו צריכים להתאבד, איבדו אותם. לא, היו אנשים שהלכו לגדרות. יש, אמרו שיש, היו אולי גדרות. שרצו לפני שהגיעו לברוח. לגדר אז ירה. ברור בהם. היו שומרים מלמעלה. הוא רק רוצה למצוא את האקסטרה שלו. את הלחם שנתנו בערב בשביל מחרת כל היום. אז היינו צריכים לשמור שגנבו את זה בלילה. גנבו. מה, אחד מהשני? כן. מה לעשות? וואו, זה נורא בהם. היו גנבים? מה? כן, היו גם גנבים. שגנבו את הלחם. איך שמרנו את זה על הגוף, רק על הגוף. זה חתיכת לחם עם חתיכת מרגרינה. אז זה כל נמז גם כן. לא משנה, אבל הם גנבו גם את זה. והייתה לי מכירה מהכפר שלי, עבדה שמה. עבדה במקום איפה שהיו כל הדברים
שהביאו מהרכבת. אז היא הביאה לי חתיכה לחם עם חתיכה, לא מרגרינה, אלא חזיר, כן? לא משנה. אז אני החלפתי בזה בשביל מישהו מרגרינה. אז היא נתנה לי חתיכה לחם. חתיכה זה קובייה כזו, כמו לחם מרובע, אז קובייה, אז היה לי חתיכה לחם ומרגרינה שהיא נתנה לי, שהיא הגניבה לי דרך הגדר. מי זאת? במחנה אחר. דרך הגדר, גדר תיל, היא נתנה לי את זה. מאיפה היה לה דבר כזה? מה? מאיפה היה לה? היא עבדה בזה, והיא הכירה אותי מהבית, ונתנה לי חתיכה לחם עם זה. אז היה גם עזרה הדדית, לא רק גנבות. איך? אז הייתה גם עזרה, אני אומרת, לא רק גנבות. זה סתרה, זה סתרה. איזה עזרה. עכשיו, וכולם היו לפני השואה מוולובץ? רק וולובץ? היה לך קרובים בעיירות אחרות? זה... איך? עיירות, איפה שגרתם לפני השואה. נו, אז אני יודע, זה היה וולובץ, נכון? אני מבולובץ. עכשיו, ולפני זה, כאילו, שמה כל המשפחה הייתה? היה בעיירות אחרות? הייתה לי משפחה איפה שהסבא שלי גר, אז הם... איפה זה? זה מקום אחר, אנחנו נסענו אליהם לבקר, אז נסענו אוטובוס כבר היה כאן, או בעגלה, אין סוס. אז אותם לקחו, לא איתנו, לקחו אותם קודם. אותם כבר לא פגשתי בכלל. טוב, אני מכבד את זה.